טוב, שלום, אני קרואה מצחוק. לא, אני בחיים, אני שנתיים גרה בשכירות. לא היה לי אומץ לצאת מפתח הדלת, כי פחדתי שברגע שאני יוצא מפתח הדלת, חלילה וחס, כן, טפו טפו טפו, כאילו, אפול, לדרס, אני לא יודעת מה, דבורה תרדוף אחריי, לא יודעת, אלף ואחד דברים, יש לי חששות מאוד כבדים. עכשיו, במהלך התקופה הזאת, אני ניסיתי לצאת לדייטים, וכל דייט היה דייט יותר משונה מהדייט הקודם. אז ככה, הדייט הראשון, אני לא אגיד את זה לפי הסדר, כי יש לי זיכרון על הפנים. אני כבר שוכחת מה עשיתי אתמול, אבל לא נורא, אנחנו לא צריכים לדבר על אתמול, אנחנו צריכים לדבר על העבר. אז ככה, באחד הדייטים מגיע הבחור עם נעלי בית. תגיד לי, מה אתה מגיע עם... כאילו, לא אמרתי לו, אבל... כאילו, זה נראה לי הזוי, מה אתה מגיע עם נעלי בית? כאילו, מה, אתה בא לישון אצלי? הזמנתי אותך לשמון? כולה באתי להכיר אותך ואתה מזמין נעלי בית, נשמה. כאילו, זה נראה לי מוזר, זה הזוי. אני לא אוהבת כאלה דברים. איקס, פסלתי אותו, לא ראיתי אותו עוד. דייט שני, הבחור עושה מסאז' וזה. וואלה, ציפיתי לקבל את המסאז' של החיים שלי. הבן אדם אפילו לא ניסה. רק הדבר הראשון שהוא ניסה, זה לשים את היד שלו על הכתף שלי. אמרתי לו, מיד תוריד את היד שלך. נשמה, מה אתה מניח את היד שלך עליי? נשמה, עוד לא קיבלת אישור, חכה. אנחנו בקושי מדברים, והוא מדבר, והוא צוחק, וזה, וגם אותו, אני לא מרגישה שום דבר, ששום דבר לא הולך לשום כיוון. הוא רצה הרבה להתקרב, ואני הרגשתי שזה הרבה מוקדם. שלחתי אותו חזרה, גם אותו לא ראיתי. דייט אחד, כלשהו, הגיע מישהו, אמר לי, אני מגיע במיוחד. אמרתי, לא, אני צריך להגיע במיוחד. אפשר לקבוע יום אחר, כי אני ממש לא מוכנה וזה. לא, אני מגיע עכשיו, אני כבר על הדרך. טוב, תבוא, מה אני אגיד לך? אני מצא להתקשר, אני אגיד לו, אל תבוא, אבל אני כבר על הדרך. טוב, תבוא, נו. בסדר, בא. ישבנו בחוץ, אמרתי, הבית בניקיון עכשיו, בוא נשב בחוץ, כל הבית באקונומיקה. טוב, ישבנו בחוץ, הבן אדם מנסה לדבר, אמר, זה לא נוח לי פה, אולי נשב באוטו. אמרתי, טוב, יאללה, בוא נשב באוטו. אני באה לשבת באוטו, האוטו עקום. אמרתי, סליחה, איך אתה מתכוון שנשב באוטו? האוטו עקום.